מה קורה, motherfucker? כולכם יודעים מי אני, זה קריס. אין לי כסף, ניסיתי לפרוץ דרך התריס. אני יודע שחרוזים זה ליים, אבל אצלנו הקושים לא קל להשתקם. לפעמים אני חורז בכוח ומנפח לכם את הראש. יש לי פה חבר טוב טוב, נולד איתי ברחוב חוב. מה קורה, אקס? מה קורה, לודה? אמא שלך בדודה. עוד פעם אתה והחרוזים החלשים שלך? בכל אופן, חברים, אני ולודה רצינו לספר לכם על ערב מדליק של שני חבר'ה חבל על הזמן, ניסן ואבירם. הם עושים מסיבת מוזיקה שחורה והם שומרים את זה אמיתי. כושים בסלנג? יואו. אז יום שבת במרפאה אני רוצה לראות את התחת שלכם קופץ לפי הנעימות. יא motherfuckers, כושי בסלנג. Saturday night at מרפאה, keeping it real like a motherfucker. ניסן ואבירם. And suffer. I'd rather do wrong, making that loopy and that hustler. Instead of hot dogs, I'm eating pork chops and they smothered. And got a gang of loot up in the safe, up in my cupboards. On top of all that, I push a big fat Lex and got my hoes in a golf.